חג אביב, כתבה ריקי זקן. חג אביב מגיע, בלי להודיע, פתאום מפתיע. נצא לגינה, נאמר שלום לשושנה. כי גם השושנה, כמו כל שנה, מתעוררת משנה. חג אביב מגיע, התרנגול מנפח חזה, גם התרנגול יוצא. אשזור לי זר, אטייל יד ביד עם חבר. שיר נשיר, לכבוד חג אביב, מאיר. לכבוד השושנה, המיוחדת במינה, הפורחת בגינה.